נווטת, אין פה נווטת. אני נווט זהה. בונה מסלול, בודק. אם אדום צבא, לא נכנס עם מולטיהם, ירוק שמורה, רק ביום. מחפש נקודות עניין סביבי, כמו העץ האווירי עם העץ הבודד. לפני פנייה בצומת, עוצר, בוחן מסלול. חושב מחדש, מחשב מסלול מחדש. בודק בשביל מחסומים, באוף רוד, התראות. באוף רוד אין, יש מחסומים שאנשים סימנו. ויש בתור המפה של השביל נט מחסומים. העיקר, נוסע עם גז קבוע, דק ורגוע. לפעי לא עבריין, לפעי הוא כיום הטבע נקי. כן? הנה הבוגר ראשון, רגע, נצלם אותו. אחד, שתיים. זה תמונה או לא וידאו, תמונה. זה וידאו. זה עבור לתמונה. רגע, רגע, מסתכל על הפנים, רגע. כן, בקושי רואים כי אתם בצל, אתם בצל. משטחים את העקומה. רגע, בצד השני, אולי הוא קצת יותר גאוני. רגע. Gracias.